שנה וחצי, שנתיים, כולנו משלמים את המחירים. סרב ולשטייניץ, אני מודה לך מאוד, תודה רבה. ערב טוב. ערב טוב. ועכשיו נשאל, מה צריך תלמיד לפני שהוא עולה לכיתה א'? ללמוד? ככה חושבים הורים ששולחים את הזעתותים לשיעורים פרטיים עוד לפני שראו בית ספר. ועל כך מספר כתבנו לענייני חינוך, איתם לחובר. 3, 4 ו... שלום, כיתה א'. יופי, עכשיו אפשר להתחיל את האותיות. נכון, יש עוד שבועיים לחופשת הקיץ, אבל את הבוקר החם הזה של חודש אוגוסט מבלים הילדים האלה כבר בהכנה לכיתה א'. ילדים בכיתה א'. והקנו לי קלמר, לכולם יש קלמר כבר. אני יודעת רק שיהיו חברים שלי ואני אראה אותם בספר. השיעורים הפרטיים, כך מתברר, כבר לא נתפסים רק ככלי עזר לקראת בחינות הבגרות או כל מבחן אחר. יותר ויותר הורים מכניסים את היד לכיס עוד כשהילד בגן ונעזרים בשיעורי הכנה. אם התחלנו במרץ, לקראת יוני ביקשו מאיתנו לפתוח עוד קבוצות, לאור הביקוש ולזה שההורים התחילו להרגיש שהילדים אולי לא מספיק מוכנים. אז יש ביקוש מאוד גדול. יש הורים שבאמת מעדיפים שזה בקבוצה, כי יש משהו מאוד נחמד בחוויה החברתית שאתה לא לבד. זה גם סוג של חוג. הערכה היא שלקראת שנת הלימודים הקרובה נרשמה עלייה של כ-15% במספר ההורים המתעניינים בשיעורי הכנה לכיתה א'. עלות השיעור בין 70 ל-120 שקלים. אנחנו גם מלמדות חשבון תחום 10. הילדים יוצאים פה שהם עושים תרגילים ופותרים אותם בתחום 10, לא מעבר לזה. קריאה, אנחנו כן מתחילות קמץ פתח, אם אנחנו נדבר על זה ממש כתוכנית לימודים. א', ב', ג', ד'. וכך, אם פעם ילדים היו מגיעים לכיתה א' כמעט בלי ידע, היום המערכת מקבלת ילדים שכבר יודעים לזהות אותיות ומספרים. אבל יש מי שגם חולקים על נחיצותם של השיעורים האלה. ההכנה לקראת כיתה א' מתחילה כבר מגיל הלידה. הילד צריך להיות מוכן רגשית, חברתית, קוגניטיבית, שפתית, מוטורית. זה לא דברים שאפשר לעשות אותם בחודש ולא בחודשיים. תהליך של חינוך והכנה לכיתה א' זה תהליך ארוך טווח. צריך להבין, לשיעורי ההכנה מגיעים לאו דווקא ילדים עם בעיות או לקויות. נראה שבזמן שמערכת החינוך מצפה להישגים של ילדים כבר בגיל הצעיר, הורים שידם משגת לא יהססו להכניס את היד עוד קצת אל תוך הכיס, וכך להפיג כל חשש